שמי מרינה, אני ראש צוות ב-ServiceNow, במוצר שנקרא Event Management. אני עובדת בחברה שנתיים, למעט חצי שנה של חופשת לידה. הסיבות לבוא ל-ServiceNow זה, א' כל, יש פה אווירה מאוד טובה. מקדמים פה מאוד אינובציות, וכמעט כל דבר שאנחנו עושים בסופו של דבר מגיע ללקוח, וזה כיף לראות את הקוד שאתה כתבת ואיך הלקוחות משתמשים בו. יש פה work-life balance מצוין, במיוחד לאימהות ולהורים. אנשים מאוד חזקים מבחינה טכנית, שאפשר ללמוד מהם המון. אווירה מאוד נעימה, אנשים חמים, אכפתים, שכיף לעבוד איתם.